שלום וברוכים הבאים. רגע, מי שכותב בזום? לא. אוקיי. אז אני ממש שמח לארח פה את גל יונה. גל יונה היא PhD סטודנט ממכון ויצמן. המחקר שלה מתמקד ב-Foundations Questions at the intersection of machine learning and social concerns, such as discrimination and accountability. היום היא הולכת לדבר איתנו על מולטי-גרופ לרנינג via outcome indistinguishability. מצטערת על כל ה... כן. בסדר, מי יום הבנים? הבמה שלך. טוב, מגניב. אוקיי, אני מקווה שאני אצליח להעביר את זה בעברית, יהיו הרבה מונחים באנגלית, אז אני מצטערת. טוב, אז קודם כל נעים מאוד, יש כזה מעט פרצופים מוכרים. עשיתי את התואר הראשון פה, אז זה כזה נחמד לחזור. זה אוסף של עבודות, האמת, עם קבוצה ממש כיפית של קולאבורייטרס, סינתיה, מייקל, עומר, גיא, שהוא המנחה שלי, ונועה ונועם, שהם דוקטורים, כאילו, במובן האמיתי של המילה, הם רופאים מכללי. אז יהיו גם קצת כזה על השיתופי פעולה שלנו עם כללי. סבבה. אז הייתי אומרת שהמוטיבציה לשיחה הזאת זה משהו שאתם בטח יודעים, שביחד עם כזה explosive rise של machine learning, אז אנחנו רואים גם קצת דוגמאות שהן פחות נחמדות. פה שמתי כמה שאני מחבבת, זה כמה audits כאלה יחסית מפורסמים שגם הזניקו את העיסוק בתחום. אז הראשון זה איזשהו אלגוריתם שמשתמשים בו לקבלת החלטות בבתי חולים בארצות הברית וגילו שהוא מאוד כזה racially biased. יש עבודות של חלק מהקולאבורייטורס שלי על פייסבוק ואיך שהם כזה מדרזרים מודעות וזה שזה גם יש שם אישוז ודוגמה מאוד מפורסמת של פרויקט שנקרא ג'נדר שיידס שבעצם ראה שיש הבדלים מאוד גדולים בביצועים על תתי אוכלוסיות בכזה יישומים של פייס רקוגנישן. זה כמה דוגמאות כזה לזכור. אז באמת זה הזניק את העיסוק הזה בתחום של אלגוריתמיק פרנס, והייתי אומרת שאחרי כמה שנים של כזה להתבחבש עם המחקר וזה, אז אנחנו די במקום שבו אנחנו מבינים שלא הולך להיות איזה one fits all solution כזה, וחלק מזה זה העובדה שהקונספט של הוגנות הוא דבר שמאוד כזה dependent בקונטקסט, אז קצת קשה להגיע לאיזושהי הגדרה אחידה. ועוד עניין זה שבעצם הבעיות הן כאילו מגיעות ממקומות שונים בפייפליין של machine learning, אז זה יכול להיות כאילו בעיה בדאטה, בהגדרה של הבעיה או בתהליך למידה עצמו, ואיכשהו כל הבעיות האלה הן כאילו דורשות פתרונות מסוג אחר. אז צריך קצת להיות זהירים פה. והייתי אומרת שזה שהתמונה היא קצת murky כזה, זה כן אומר שיש מקום פה למחקר שהוא קצת יותר foundational, כאילו עם יסודות יותר תיאורטיים, באמת להבין באיזשהו מקום למה אנחנו יכולים לצפות מאלגוריתמים בקונטקסט הזה ולמה אנחנו לא יכולים לצפות. אז זה רק בשביל לעשות פיץ' לעובדה שכאילו הרבה מהשקפים שאתם תראו פה הם מאוד כאילו עם יסודות תיאורטיים. והנקודה השנייה זה שאנחנו כן נתמקד בהארמס, כאילו חששות שהמקור שלהם זה התהליך למידה עצמו. כן, זה לא להגיד שהאישוז עם הדאטה או עם ההגדרה של הבעיה הם לא מעניינים, זה פשוט הפוקוס של היום, זה יהפוך את זה להיות הרבה יותר קל באיזשהו מובן. ותעצמו אותי בכל שלב לשאלה. סבבה, אז זה יהיה מחולק לשני חלקים בגדול. החלק הראשון אני אדבר על הנושן הזה של outcome indistinguishability, שבגדול זה איזשהו דסידרטום, מסתבר שלא כולם קוראים שם יד הסדרטום, אז דעת אובג'קטיב אפשר לחשוב על זה, לאלגוריתמים שעושים פרדיקציה, וזה יהיה כזה אינספייר על ידי רעיונות מקומפלקסיטי וקצת קריפטוגרפי. החלק השני יהיה טיפה יותר אפליקטיבי, לדבר על איך להשתמש בפריימוורק הקלאזי הזה, בשביל לעשות מה שאנחנו קוראים לו מולטי-גרופ לרנינג, שהדרך לחשוב על זה זה על למידה עם הבטחות קצת יותר חזקות לתתי אוכלוסיות בדאטה. סבבה. אוקיי, אז מאיפה להתחיל? אז יש פה איזה עניין שהוא קצת עדין, נכון? מצד אחד, כאילו כל המטרה של לעשות פרדיקציות זה בדיוק ליצור הבחנות בין אנשים על סמך הפיצ'רים שלהם, כאילו זה ההגדרה של המשימה. מצד שני, מה שניסיתי להגיד גם בהתחלה זה שחלק מההבחנות האלה יכולות להיות כאילו harmful לאנשים מסוימים או לקבוצות. אז יש פה קצת שאלה של מאיפה להתחיל, והפרספקטיבה שאני אציג היא קצת קריפטוגרפית במובן ש... אנחנו כאילו נחליף את השאלה של, אוקיי, מה אנחנו רוצים שפרדיקטורים יקיימו, אם לנסות כאילו to articulate specific harms, להצביע על בעיות ספציפיות ואז למנוע אותם.
אוקיי, אז זה קצת הדרך שבו נעבוד. אז זה הסטאפ. אז בגדול תחשבו על איזושהי התפלגות שאני אקרא לה D-star על הדומיין, דומיין X ו-outcomes Y, אז X זה אולי כל ה-medical history של הפציינטים, ו-Y זה נגיד משהו בינארי שאומר האם היה לכם heart attack ב-10 שנים של הפולו-אפ של הדאטה. אוקיי, ואנחנו כל הזמן נדבר על האובייקט הזה שהוא נקרא risk predictor, שמבחינתי זה סתם כאילו predictor מ-X לקטע 0-1, ש... הוא נועד לחזות את הפרוביביליטי של האיבנט הזה שאנחנו מדברים עליו, נגיד hard attack. אוקיי, ומה שאני רוצה שיהיה לכם כל הזמן ברקע זה העובדה שהפרדיקטורים האלה הם באיזושהי צורה כאילו אינפורמינג, החלטות בינאריות שמתקבלים על בסיסם. כן, נגיד לחתוך אותם ב-0.6, כל מי שהוא את high risk מקבל טלפון מהרופא שלו, אוקיי? משהו בסגנון הזה. וכל השיחה אנחנו נדבר, כאילו אני אתחיל עכשיו מלדבר על איזשהו סאב-גרופ S שיש בדאטה, אוקיי? שבעצם מחלק לנו את העולם לכל מי שב-S וכל מי שמחוץ ל-S. בסדר, תחשבו קבוצת הנשים, נגיד. וכאילו המחשבה תהיה, אוקיי, בהינתן הקבוצה הזאת, מה הפרדיקטורים שאנחנו הכי חוששים מהם? אוקיי? במובן שכאילו ה-outcomes שבסוף יהיו לאנשים ב-S הם יהיו מאוד מאוד גרועים. עד פה זה ברור? אז בואו נתחיל עם כזה מתקפה ראשונה, אז הנה דבר גבוע שאני יכולה לעשות, אני יכולה פשוט לתת לכל האנשים ב-S פרדיקציה סופר נמוכה, אוקיי? במקרה הזה 0. בפרט ה-outcome שלהם, ה-Y cover, נכון? הם מתחת לסף של 0.6, כולם יקבלו 0, אף אחד מהם לא יקבל טלפון מהרופא. אוקיי? אז יצרתי פה כאילו איזשהו harm ל-S, וכאן ה-issue איכשהו די ברור, נכון? כאילו... הפרדיקטור הזה הוא באיזשהו אופן ממש ממש לא קונסיסטנטי עם הדאטה שראיתי, נכון? כאילו התוחלת של Y על הקבוצה הזאת היא בערך חצי, בעוד שאני נתתי 0 לכולם. נראה לא קור. אז הנה משהו קצת יותר עדין שאני יכולה לעשות. אני יכולה לתת לכל S כקבוצה את התוחלת שלהם. אוקיי? אז עכשיו כולם פה בערך ציירתי נכון, אני מקווה את המספרים, אז התוחלת היא חצי ונתתי לכולם חצי. שימו לב שכולם עדיין מתחת לסף הזה של ה-0.6, לכן מבחינת האוטקאם הכל אותו דבר, הם עדיין מקבלים 0, כלומר לא מקבלים את הטלפון המיוחד מהרופא. זה רע באותה מידה כמו הדוגמה הקודמת, אבל שימו לב שכאן איכשהו העניין הוא קצת יותר עדין, נכון? כאילו זה לא שהמצב על S גרוע, אלא שיש איזושהי תת קבוצה של S, שאיכשהו אנחנו כאילו blatantly inconsistent עליה. אוקיי? זה... סליחה שמצאת פאק להדיק את הרמקול. אולי דלוק? נראה לי שלא. אבל זה יש שם מזכפתור מנוף, קצת. למעלה. איפה יותר, כן. אוקיי. תודה. טוב, אתם שמעתם אותי, אבל כן. סבבה, זה היה הבעיה אם לא. אוקיי, דקה, אני רק צריכה לחבר את זה. אני יכול להפריע בשאלה? מי שואל זה קשה לדעת כש... אוקיי, סליחה. אז אני מבין אינטואיטיבית מה שאת אומרת, אבל אני לא מבין מה ההגדרות של הבעיה הזאת. סבבה, אז תן לי עוד... אם זה יגיע, אז אני... זה יגיע בשתי דקות הקרובות, אז טיפה סבלנות, הנה. אז קצת הגדרות, סבבה? אז בואו נתחיל מלקרוא ל-Base Optimal Predictor כאן, P-Star, אוקיי? זה בעצם התוחלת של Y בהינתן X. As far as כאילו למנוע דברים גרועים בתהליך למידה, זה אופטימלי. אוקיי, ועכשיו עם P-star אפשר לקבל איזושהי הסתכלות אחרת על ההתפלגות הזאת D-star. בעצם זאת ההתפלגות המשותפת על X ו-Y שמתקבלת על ידי, כאילו קודם כל לדגום בן אדם לפי ההתפלגות השולית על X, ואז לדגום outcome Y, כאילו לפי משתנה ברנולי, שהתוחלת שלו היא P-star. אוקיי, זה לא אמרתי שום דבר, זה שקול. אבל ההסתכלות הזאת אומרת שאפשר לעשות את אותו דבר בדיוק גם לכל פרדיקטור אחר, P. אוקיי? לא רק P-star. אז בעצם כל פרדיקטור אחר P גם יגדיר לנו איזושהי התפלגות כזאת על X ו-Y. קודם נדגום X לפי ההתפלגות השולית, ואז נדגום איזשהו modeled outcome Y עם ברנולי לפי P של X. אוקיי? זאת הגדרה מאוד חשובה שאנחנו נעבוד איתה, אז אם יש שאלות עליה, אז תפריעו לי עכשיו. סבבה. אז אני אסמן את זה D tilde של P, ושיהיה לכם בראש כל הזמן את התלות הזאת ב-P. אוקיי? זה כאילו... ה-modeled outcomes לפי הפרדיקטור P. אז בואו נחזור אז עוד קצת לדוגמאות האלה, ותכף זה יהיה עוד יותר פורמלי.
אז זאת הדוגמה הראשונה, שבה כולם קיבלו פרדיקציה של אפס. אוקיי, אז זה D-star, רק עשיתי copy-paste, לא שיניתי שום דבר, נכון? וזה D-tilda של אותו פרדיקטור. אוקיי, אז האאוטקאם זה אלה, בעצם הגיעו מלדגום ברנולי מה-P הזה, ולכן כל החברה האלה הם אפס, כי דגמתי משהו שהתוחלת שלו היא אפס. אוקיי, ועכשיו יש איזשהו מובן ברור שבו אנחנו לא אוהבים את הפרדיקטור הזה, נכון? הוא ייצר לנו outcomes מצד ימין, שבבירור נראים שונים מה-outcomes האמיתיים. אוקיי, אז זה כאילו בגדול יהיה הרעיון שנמשיך איתו, ועכשיו שאלה ברורה זה כזה, אוקיי, מה זה אומר שה-outcomes האלה נראים שונים? אז את זה אנחנו נפרמל בעזרת הקונספט של distinguisher algorithm. אוקיי, אז בגדול distinguisher A, מה שהוא יקבל בינתיים, זה sample X ו-outcome Y, והוא יכול לעשות שני דברים, יכול לעשות accept, יכול לעשות reject. אוקיי, ואיכשהו הדיון שלנו ממקודם אומר שפרדיקטור טוב יהיה פרדיקטור שעליו A יתנהג דומה, בין אם הוא רואה outcomes שהגיעו מההתפלגות האמיתית, D star, ובין אם הוא רואה outcomes שהגיעו מה-model distribution D tilde של P. סבבה, וזה אומר פשוט שה-probability של accept יהיה דומה, כי זה כל מה שהוא עושה, accept או reject. אוקיי, מגניב. אז בואו, כן. זה עדיין על הסאבסט S הזה, או שהוא פה כבר... אז עכשיו זהו, אז כזה הסאבסט S ילוו אותנו כל הזמן, בינתיים תחשוב על ההגדרה הכללית הזאת, הדיסטינגוישר יכול להיות כל דבר. אז בואו נחזור שנייה לדוגמה הזאת, ונבין כאילו איזה דיסטינגוישר אנחנו רוצים במקרה הזה. אוקיי, אז פה הדיסטינגוישר שיהפוך את P להיות לא OI, OI זה עכשיו יהיה ראשי תיבות של Outcome in Distinguishability, ואני אגיד את זה הרבה, ואולי אני אזכיר לכם מדי פעם מה זה אומר. אז הדיסטינגושר שיהפוך את הפרדיקטור הזה להיות לא OI, זה בדיוק דיסטינגושר שאיכשהו, אני חושבת עליו כ-expectation tester בתוך S. אוקיי, זה אותה הגדרה שלו, ומה שהוא עושה זה הוא בודק את התוחלת של S. אז בואו נראה את זה ממש explicitly, אז הסיכוי ש-A מקבל על outcomes מ-D-star, אוקיי, זה בעצם, אם כותבים את זה, זה פשוט יוצא התוחלת של ה-outcomes האמיתיים בתוך S, שזה חצי בהגדרה. בעוד שה... probability שהוא מקבל זה יהיה עם D tilde, זה בעצם יהיה התוחלת המותנית של Y tilde, שזה כמו שאמרנו, 0. אוקיי? 0 שונה מחצי, ולכן הדבר הזה לא מקיים את ההגדרה של OI. אוקיי, זה בסדר עד לפה? אני לא בטוח שבאתי. מניחה משהו על הגודל של S ביחס לגודל האוכלוסייה? בינתיים לא. אז מה קורה אם S מכילה רק עם... סבבה, על זה עוד לא דיברתי. כאילו כשנחשוב על זה כפריימורק של למידה, אז... זה לא יותר מחצי לאפס. כאילו מה שאני לא מבין בהגדרות האלה. על מה פה? הפרוביביליטי, את רוצה לבחור את X, אז איך יצא לחצי? באיזה, בעליון? זה יהיה כאילו עם D star, שזה בעצם יהיה הדבר פה, זה יהיה התוחלת הזאת. יש פה עניין של סוף. אם S הוא בגודל אחד, ומספר אינדיבידואלים הוא... לצורך העניין שואף לאינסוף, אז הדיסטינגושר הזה שמסתכל האם אני שייך ל-S, ההבדל בין לעבוד על D כוכב ועל D tilde הוא יהיה 1 חלקי N. לא, אבל הדיסטינגושר בהגדרה הוא מתנה, כשהוא עושה accept הוא מתנה על שייכות ב-S, ולכן מחוץ ל-S זה תמיד הוא יעשה 0. אבל זה לא הגדרה של probability על בני X1 לפי D כוכב ו-X1 לפי D tilde. משהו פה אני לא מבין. זה שאת לא תלויה בכלל בגודל הקבוצה S, זה לא מסתדר עם ההגדרות שאת כותבת. כאילו מה ספציפית פה, מה מפריע לך? מה שמפריע לי... מה שמפריע לי זה אולי אי שוויון הראשון. בעצם A הוא פונקציה בינארית, בסדר? ואז את שואלת מה הפרוביליטי של XY אחראית כן. מדי כוכב. אז אם הגודל של S הוא 1 והגודל של כל המרחב שלך הוא N גדול גדול גדול, אז הפרוביליטי הזה הוא לא חצי. נכון, הוא נכון. הוא חצי חלקי N. צודק, כן, אני צריכה להכפיל פה בפרוביליטי שלי. ואז יהיה בין D כוכב ל-D tilde. אז יהיה אולי גאפ, הוא יהיה הרבה יותר קטן, וזה רק יגיד שאיכשהו אני אצטרך יותר סאמפלס, אם אני רוצה גם לעבוד עם דיסטינגוישרס כאלה, שבוחנים תוחלות על קבוצות קטנות. זה לגמרי, זה נקודה נכונה. כאילו לא כתבתי את זה נכון. אוקיי.
אז כאילו גם עכשיו זה צריך להיות חצי חלקי הגודל של S. נכון, זה עדיין יהיה 0, וזה יהיה חצי חלקי הגודל של S, ויהיה ביניהם איזשהו פער. אני אכניס תכף את ההגדרה של אפסילון פה, כן? אבל בגדול, איך שהצלתי את זה עד עכשיו, רציתי שהדברים האלה יהיו שונים. הם אולי פחות שונים כש-S קטן. בסדר, אבל יהיה ביניהם איזשהו הבדל, וזה יהיה קשור לסאמפל קומפלקסיטי בסוף של לקיים את הנושן הזה. כי זה משהו פה עקרוני מציג לי. לכן אני מתלבט בין להתעקש. הרי בסופו של דבר, אם את רוצה לעבוד על S ספציפית, פשוט תאמני מודל רק על אוכלוסייה S ומודל על שאר האוכלוסייה ונגמר הסיפור. אז הדרך לחשוב על ה-S הזאת, זה הולך, זה יהיה קילופים של ההרצאה, וזה יהיה קבוצה אחת מיני רבות, והקבוצות האלה תהיינה נחתכות. אז הקונספט של זה יהיה נגיד נשים וגברים, ואנשים מעל גיל 30, ואנשים מתחת לגיל 30. עדיין, אם כל הקבוצות, אני אתן דוגמה, נגיד שיש לך קבוצות רבות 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 נחתכות, אבל כל אחת מהן היא, הפרקשן שלה מכלל האוכלוסייה, הוא רף לי חצי. אוקיי. בסדר? אז פשוט תאמני הרבה מודלים נפרדים לכל קבוצה, ואז תקבלי תמיד פרנס לנשים, פרנס ל... שנייה, אבל איך אני עושה פרדיקציה, מגיע לי בן אדם. יש לי הרבה מודלים, כמו שאמרת. הוא עכשיו חבר בהרבה קבוצות. מגיע מישהו שהוא אישה מעל גיל 30. איזה אחד מהמודל אתה משתמש? תריצי את כל המודלים בקבוצה שאליו הוא משתייך. אוקיי. בסדר? וכולם יהיו עוגנים לקבוצה שבו הוא משתייך. אוקיי, תן לי, זה כאילו יהיה הדברים שאני אדבר עליהם, אבל אני רוצה לעשות את זה הרבה יותר מדויק מזה. אז זה לא כזה פשוט, לדעתי. אוקיי, אם זה עדיין ימשיך להפריע לך, אז נחזור לנקודה. אני אתעזר בסדר. סבבה. אוקיי, אז אני רק רוצה לעבור לדוגמה השנייה עם אותו טסטר, אוקיי? והוא כן, הפרדיקטור הזה, שעכשיו נתן לכולם חצי, הוא כן יעבור את המבחן הזה של AS, אוקיי? בדיוק בגלל שהתוחלות כאן הן שוות. אז זה באמת מתחבר לנקודה הזאת שאמרנו שאיכשהו הסיבה שפי הזה מפריע לנו זה כי כאילו הוא מפריע לנו כל עוד יש איזושהי דרך לזהות אפריורי, אוקיי? כלומר מהדאטה לפני הפרדיקציה, איזושהי תת קבוצה אחרת שהיא כן זאת שהיא מיסטריטד. אוקיי? אז במקרה הזה, אם נגיד אני יכולה לצייר גם עוד קבוצה של, לא יודעת, נשים עם אסתמה, אוקיי? אז עכשיו פי לא יעבור את OI ביחס לשני הדיסטינגושרס האלה, כולל האחד שגם בוחן את התוחלת בתוך S'. אוקיי, אז זה מביא אותנו להגדרה הזאת הפורמלית של Outcome in Distinguishability. אוקיי, אז אני אגיד שפרדיקטור P מקיים OI ביחס למחלקה של דיסטינגושרס A ואפסילון גדול מ-0, עם אף דיסטינגושר במחלקה הזה, אין לו היתרון שלו בלהבחין בין D star ל-D tilde לא עולה על אפסילון. אוקיי, וכאילו מה שאמרנו כל הזמן בעצם עד עכשיו זה שאיכשהו העוצמה של ההגדרה הזאת מגיע בדיוק מהאושר של המחלקה הזאת של ה-Distinguishers A. אוקיי, וכן נקודה חשובה זה שגם אם האושר שלה הוא לא מוגבל, עדיין פרדיקטור שהוא OI הוא יכול להיות שונה כאילו הריסק האמיתי של בן אדם בודה. אוקיי, בפרט נגיד העובדה שכאילו יש לכם אסתמה זה כנראה חשוב לריסק שלכם, אבל יכול להיות שזה בכלל לא נמצא בדאטה, בפיצ'רים. אוקיי, במובן הזה זה איזושהי זווית חישובית על השאלה קצת פילוסופית הזאת של מה זה אומר probability, individual probability, probability של מאורע שהוא באיזשהו מקום לא repeatable. אוקיי, וכאילו זה אולי הגדרה שכזה לקהל הזה אמורה להיות מאוד טבעית, נכון? הגדרנו איזשהו objective, אז אפשר לחשוב על כמה samples אני צריכה בשביל ללמוד פרדיקטור שמקיים אותו. אוקיי, אז זה כאילו sample complexity במובן הרגיל, במקום אולי ההגדרות של פאק שאנחנו רגילים אליהם, אז כאן יש את האובג'קטיב של OI. סבבה. אז קצת כזה התנחת הפילוסופית אולי. אז שתי פרספקטיבות שאני רוצה לתת, אחת זה של ה-scientific method. אז יש את ההרצאה נחמדה כזאת של פיינמן, שהוא בעצם אומר איך מוצאים new law of physics. אז הוא מתאר תהליך של שלושה שלבים, הוא אומר קודם תנחש את הלא הזה, אחר כך תחשב את ה-observable consequences, כלומר אם הוא היה נכון מה הייתי מצפה שהיה קורה, ואז תשווה את זה למה שאתה באמת רואה בחוץ. אוקיי, ואם שני הדברים האלה לא מסכימים, אז כנראה שה-law of nature שלך הוא לא נכון. אוקיי,
אימפליקציה אחת של הדבר הזה, זה שכאילו תיאוריה, לפי מה שהוא אומר, אז נכון, תיאוריה מדעית היא כאילו אף פעם לא תהיה נכונה, היא תהיה באיזשהו מובן טמפוררלי נכונה, עד שאולי יהיו לנו טלסקופים יותר חזקים. אוקיי, וזה קצת מה שקורה פה, כאילו הפרדיקטור, הוא יכול להיות לא פיסטר, אבל הוא יכול להיות עדיין בסדר לפי כל המבחנים שיש לי היום, אבל אולי בעתיד יהיה לי ייצוג יותר טוב של הדאטה, יהיה לי משפחה יותר עשירה של דיסטינגושר, זה משהו כזה. והפרספקטיבה השנייה שהיא מאוד טבעית כאן, וזה באמת הרבה מהמוטיבציה, זה של סודו רנדומנס, אוקיי? ששם איך שאנחנו רוצים, כאילו מקבלים אובייקטים שהם פשוטים ודטרמיניסטיים, והם נראים כמו כזה distributions עם אנטרופיה גבוהה, כל עוד יש מחלקה מוגבלת של observers, ובמקרה הזה, כאילו אני רוצה שתחשבו על P star, ה-base optimal predictor, בתור משהו שיכול להיות מאוד מאוד מורכב, כלומר הוא פונקציה מאוד מסובכת של X, אבל איכשהו עם הגישה הזאת, זה אומר שאנחנו יכולים לייצר מודלים שהם מאוד פשוטים, והם איכשהו מאפשרים לנו לעבוד כאילו הם P star, כל עוד מה שאנחנו עושים אחר כך זה מגיע מאיזושהי מחלקה מוגבלת של חישובים. מגניב. אוקיי, ויש כאן בעצם איזושהי היררכיה שמתחבאת פה. אוקיי, עד עכשיו דיברתי על distinguishers שמקבלים X ו-outcome binary Y, ובעצם אין להם כאילו גישה אמיתית לפרדיקציות של P עצמה. הם מקבלים גישה עקיפה, נכון? בחלק מהמקרים הם רואים את D-tilde, ואז הם רואים משהו שנדגם לפי P, אבל אין גישה ישירה. אז לזה אני אקרא no access OI, במובן ש-no direct access ל-P. ולמה זה יכול להיות בעייתי? אז הנה דוגמה כזאת קטנה שמראה את זה, אז נניח שההסתברות האמיתית, P star, היא חצי לכולם. אוקיי? ועכשיו מגיע איזשהו פרדיקטור, שהוא בוחר חצי מתוך האוכלוסייה, חצי הזה נראה, לי הוא נראה רנדום, כי אין שום סטרקצ'ר בדאטה, להם הוא נותן אחד, ולכל האחרים הוא נותן אפס. אוקיי, אז הפרדיקטור הזה, הוא כאילו, הוא נראה בעייתי, אבל הוא תמיד יעבור את ה-No Access OI הזה, אוקיי? בעצם איכשהו העניין הוא שאני כאילו רוצה, אם אתם חושבים על ה-Expectation Tester הזה ממקודם, אני רוצה, הדבר שאני רוצה לבדוק זה את התוחלת ספציפית על אלה שקיבלו אחד, זה יראה לי באמת שזה לא OI, אבל הסט הזה של אלה שקיבלו אחד הוא לא מוגדר אפריורי, הוא רק מוגדר אחרי שנתתם לי את הפרדיקטור. אוקיי, אז אם אתם מכירים נגיד את המונח של קליבריישן, אז זה די ברור שמה שאני רוצה בשביל לטפל בדוגמה הזאת זה קליבריישן, בעצם לוודא שמכל ה-level sets האפשריים, אם אני מסתכלת על ה-outcomes של מי שקיבלו איזשהו ערך, נגיד אחד, התוחלת האמיתית היא באמת תהיה קרוב לאחד. אוקיי, אז הנקודה זה שאפשר להשיג משהו כזה בפריימוורק הזה, אבל אני צריכה לתת לדיסטינגושר A גם גישה ישירה לפרדיקטור. אז עכשיו אני אדבר על דיסטינגושר שגם מקבל את P, את הפרדיקציות עצמה, P של X, בשני הצדדים, ועכשיו אני יכולה לעשות משהו כמו הקליבריישן טסטר הזה. אוקיי, אז בעצם יש פה את השלב הבא הזה של ההיררכיה, שאני קוראת לו Sample Access OI, שעכשיו מקבלים, הדיסטינגושר גם מקבל את P של X בשני הצדדים, ואולי אתם יכולים לדמיין מה הדבר האחד היותר חזק שיש מעל ההיררכיה הזו. לקבל פי סטאר זה אי אפשר כי כזה מה זה פי סטאר, נכון? כאילו איכשהו פי סטאר זה האובייקט הלא מושג. אני רוצה לתת גישה יותר חזקה לפי, לדיסטינגושר. אז אפשר לדמיין שאני גם אתן לו פשוט אורקל אקסס לפי. אוקיי, בעצם ההבדל בין 2 ל-3 כאן זה שב-3 הדיסטינגושר יכול לבקש גם את פי של אקס, לא רק על האקס שהוא קיבל, האחד הספציפי הזה. אוקיי, אולי זה נותן משהו, אולי לא, בשלב הזה זה לא סופר ברור. אוקיי, אז רק בשביל קצת לסכם את התמונה, אז קודם כל שתי הרמות האלה של No Access OI ו-Sample Access OI, דיברתי כל הזמן על ה-Expectation Testers האלה ועל ה-Calibration Testers, יש מובן כאילו מתמטי שבו כזה זה כל מה שהדברים האלה עושים, כלומר יש באמת שקילות בין multi-accuracy זה כאן לבדוק expectations על הרבה subgroups, ו-multi-calibration זה לבדוק calibration על הרבה subgroups, אז שני הדברים האלה הם שקולים. ואפשר לדבר גם על sample complexity, מה שהזכרתי מקודם. אז מה שאני אתן כאן זה בעצם upper bounds שמגיעים מאלגוריתם ספציפי, מכאילו construction ישיר לפרדיקטורים שמקיימים את ה-notions האלה שדיברתי עליהם. אני לא אכנס לאלגוריתם, אבל בגדול מה שזה
זה נותן, זה עבור שני הרמות הגבוהות של העליונות של ההיררכיה, זה נותן איזשהו מובן רגיל של learnability, אוקיי? כלומר, תלות פולינומיאלית בפרמטרים הרלוונטיים. עבור Oracle Access OI, ההגדרה יותר חזקה, התמונה היא אחרת. האלגוריתם הזה נותן תלות שהיא אקספוננציאלית באחד חלקי אפסילון. אוקיי? ואני לא אכנס לזה היום, אבל דבר כזה מרכזי שאנחנו מראים בעבודה הזאת, זה שהתלות הזאת אי אפשר לשפר אותה תחת כזה הנחות שהן כנראה סבירות מהעולם של fine grain complexity. אוקיי? אז רק ברמה כזה פילוסופית בינתיים יש פה משהו שהוא מעניין, אוקיי? כאילו איכשהו, אם חושבים על העולם של auditing, אז מה שהדבר הזה מראה זה ש... זה הרבה יותר חזק לתת לאודיטור, לבן אדם שבודק את הפרדיקטור, גישה כאילו לפרדיקציות כולה. אוקיי? כי בדיוק בגלל מה שמופיע פה. ועוד הערה קטנה האחרונה זה שכל ההגדרות האלה, דיברתי עליהן כסינגל סאמפל דיסטינגווישרס, אפשר גם לדבר על מולטי סאמפל דיסטינגווישרס באותה צורה. כן. מה זה לא בגודל של A? אני חושבת על זה A המחלקה של הדיסטינגווישרס, אני חושבת עליה כסופית, אז זה כאילו, זה הקרדינליטי של האוסף הזה. לא הבנתי, אמרנו שהאורקל, כאילו המקרה שאנחנו קוראים את ה-FP עובד חזק, אבל זה נראה שמבחינת תימות אנחנו נדרשים, החסם שם הוא הרבה יותר... בדיוק, זה סבבה, זה הגיוני, נכון? זה הגדרה שהרבה יותר קשה לקיים, כי היא דורשת משהו יותר חזק מהפרדיקטור, ולכן בשביל ללמוד משהו שמקיים אותה, אתה צריך להתאמץ הרבה יותר. אז דיברנו על זה שהדיסטינגווישרס, כל דיסטינגווישר במחלקה צריך שהאקספטנס פרובביליטי שלו על די סטאר יהיה דומה לאקספטנס פרובביליטי על די טילדה, ודומה זה עד כדי אפסילון. אז זה, אתה יכול לחשוב על זה כמו הפרמטר דיוק של פאק. כן, רק שזה חוזר למה שהפריע לי בהתחלה. אם אפסילון היה כמו שאת הצגת אותו במצגת, שהוא רק לקבוצה, או רק גידן הקבוצה, כן. אז התוצאה הזאת לא הייתה נכונה. אז יש פה איזה עניין באמת הדין של איך אני מכניסה את הגודל של הקבוצות. ברוב הסטינגס האלה, כשאני אחשוב על ההגדרה, על נגיד למדוד שגיאת קליברציה למשל, אז באמת יש שם איזשהו גודל סט מינימלי שהם מדברים עליו. הפרובביליטי להיות בקבוצה הוא משמעותית גדול מאפסילון. בדיוק, זאת אומרת, ברגע שהגדרת אפסילון, אז את דורשת שבעצם את מרשה רק קבוצות שהפרקשן שלהן מהאוכלוסייה הוא גדול מאפסילון. כן. באופן משמעותי. כן, אז זהו, סבבה. אז כשאתה חושב על זה במונחים של הסאבגרופס האלה, אז כן, אפסילון יהיה איכשהו תלוי בגודל המינימלי של הסאבגרופ. אני לא יכולה לקחת אותו, כאילו... אני לא אוכל לעבוד עם סאבגרופס קטנים ארביטרלי. כן, כי מה המקרה הטריוויאלי, ורק היוצא מפעיל אותו. אם תקחי את A להיות אוסף כל ה... איך את קוראת ל-A? דיסטינגווישרס? כל הדיסטינגווישרס שמסתכלים על בן אדם אינדיבידואלי. אז לוגם הוא לא בעיה. לוגם הוא קטן. לא גודל A זה, לא גודל האוכלוסייה, זה אין בעיה עם זה. הדבר היחיד שפוגע פה, שאומר שבעצם הסאמפל קומפלקסיטי צריך להסתכל. הרי ברור במצב כזה צריך להסתכל על כל האוכלוסייה, נכון? אחרת את לא יכולה להגיד שום דבר בעיה. הסיבה היחידה שזה נכון זה בגלל שהאפסילון שלך לוקח בחשבון, בהגדרות, את הגודל של האוכלוסייה, גודל של הקבוצה. כן, סבבה, אני... כאילו אני מסכימה שצריך להיות פה קצת יותר, כאילו מה שאתה אומר נכון לגמרי. אז אני מנסה לקבל אינטואיציה פשוט, מתי... ויש, מצד אחד יש קבוצות גדולות, אוקיי? ואז נשאלת השאלה, אם הקבוצות הן מספיק גדולות, תקחי את העיניות כולן. בוא נחשוב על קבוצות, כאילו, בגלל שזה קבוצות נחתכות, אז נגיד בוא נחשוב על כל קבוצה כלפחות איזשהו constant fraction מאוכלוסייה, נגיד גמא, ותחשוב על גמא בתור 0.1, עדיין יכול להיות מספר עצום של קבוצות שהן לפחות 0.1 כשהן נחתכות. נכון, אבל הלוג שלהם קטן. סבבה, זה כאילו, התלות הלוגריתמית היא טובה, היא אומרת שאני יכולה לעבוד עם גם מספר אקספוננציאלי של קבוצות כאלה. אוקיי, צריך לחשוב על זה. כן. אז אני מנסה להבין איך אני מכניס את הדיסטינגווישרס האלה לתוך
אוקיי, זה כן מסכם את החלק הראשון. כמה זמן בהרחבה? אני רואה פה, סבבה. אוקיי, מגניב. אז עכשיו כזה שני חלקים. הראשון כזה מאוד אפליקטיבי, השני קצת נחזור לדבר טיפה על הגדרות. אז זה מתוך כזה ממש יישום של הרעיונות האלה בדיוק עם החבר'ה האלה בכללית. לכללית יש מכון מחקר, עם הקורונה הם קצת כזה פרצו לתודעה העולמית. כשאנחנו התחלנו לעבוד איתם הם היו פחות פורסמים. אוקיי, ומה שנחמד כאן זה שבאיזשהו מקום זה בדיוק הסטאפ שתיארתי עד עכשיו, אוקיי? כאילו יש להם דאטה מאוד מאוד עשיר על אנשים, הם משתמשים בו בשביל לבנות מודלים לחיזוי כל מיני מחלות, והמודלים האלה הם בדיוק כאילו, איך שהם משתמשים בהם, זה ממש נותנים לרופא משפחה את הרשימה של ה-30 פציינטים שלו, ואומרים על החמישה האלה, תסתכל עליהם הרבה יותר טוב. אז הם חושבים על זה כמו פנס. אוקיי, ואובייסלי, כאילו, פיירנס כאן זה קונצרן, נכון? אנחנו לא רוצים שהחמישה האלה יהיו חמישה ספציפיים בלי קשר לשום דבר. אז נסתכל על משימה מאוד מאוד בסיסית של לחזות סיכון לקרדיו-וסקולר דיזיז. אוקיי, וכאן יש איזשהו מודל בייסליין קליני שבו משתמשים, זה נקרא Pooled Cohort Equations. בגדול זה איזשהו מודל סטטיסטי על רשימה מוגדרת מראש של פיצ'רים. אוקיי, ומה שעושים זה עושים לזה פיט על הדאטה המקומי ומשתמשים בזה. ביחד עם כללית, מה שעשינו זה הגדרנו כמה כאלה protected attributes, אז כאן יש age, sex, immigration status, socio-economic status ו-ethnicity. אוקיי, הדברים האלה הם גם לא בינאריים, והסתכלנו על כזה כל החיתוכים האפשריים של הקבוצות האלה. אוקיי, אז זה נותן קבוצות שהן יחסית עשירות, נגיד יש פה כאילו תת אוכלוסייה של נשים לבנות, 50 עד 59, מצב סוציו-אקונומי נמוך והיסטוריה של הגירה. אחרי שכזה מסננים על קבוצות שבטסט דאטה יש עליהן לפחות 5,000 סאמפלס, מתקבלות משהו כמו 360 קבוצות. אוקיי, זה כאילו הסאבגרופס שאני רוצה שתחשבו עליהם, וכזכור הם אינטרסקטינג, הרעיון שלך ממקודם עם לבנות, כאילו אפשר אולי לחשוב לעשות את זה, אבל לא סופר ברור. אוקיי, אז כשמסתכלים על הבייסליין מודל, אז מבחינת קליברציה, גלובלית הוא מעולה, הוא ממש well calibrated, אבל כשמתחילים להסתכל על תתי אוכלוסיות ספציפיות, אז הוא ממש רחוק מלהיות calibrated. אוקיי, בשפה הזאת של OI שדיברנו עליה, הוא לא מקיים OI ביחס למחלקה הזאת של ה-calibration testers על התתי קבוצות שדיברתי עליה. אוקיי, וזה איך שזה נראה על כאילו, התפלגות שנוצרת מאותן 360 קבוצות. אז פה זה כאילו להפוך את המיסקליבריישן להיות איזשהו סקלר ולעשות לו פלוט לכל ה-360 קבוצות. אוקיי, אז כאן הערך האופטימלי זה אחד, זה הערך שמתקבל עבור כל האוכלוסייה, ושימו לב שההתפלגות היא די מפוזרת, כלומר יש הרבה קבוצות שאנחנו נותנים פרדיקציות שהן אובר קונפידנט, ויש הרבה קבוצות שנותנים פרדיקציות שהן אנדר קונפידנט. אוקיי, בפרט החשש זה שכשנעשה את הפרשולדינג הזה ונסתכל על האנשים בהיי ריסק, אז הקבוצות שעשינו להם under confidence הם ידפקו, הם לא יהיו שם, הם אף פעם לא יקבלו את המדיקל attention שאנחנו מדברים עליו. אוקיי, אז זה איך שההתפלגות הזאת נראית, אחרי ההפעלה של אותו אלגוריתם שדיברתי עליו מקודם. אוקיי, בעצם להתחיל עם הבייסליין פרדיקטור, ולעשות איזושהי סדרה של תיקונים לוקליים שמשפרים את במקרה הזה distinguishers שמדברים עליהם, שזה אותם distinguishers של הקליבריישן. אוקיי, אז ההתפלגות נהיית הרבה יותר מצומצמת, כלומר שיפרנו את הקליברציה לא רק ברמה הגלובלית, אלא ברמה של ההתפלגות שלה על פני התתי אוכלוסייה. אוקיי, אז אין פה משהו כאילו סופר מרגש, אבל זה כן, קודם כל זה איזשהו פוסט-פרוססינג מאוד פשוט. האם הוא אינטרפרטבל או לא, אז משהו שקצת גילינו זה שזה כאילו תלוי במי מסתכל, לנו זה נראה מאוד הגיוני, לרופאים שעכשיו אתה אומר להם, אוקיי, אתם לא משתמשים בקוקס הזרד מודל, אתם משתמשים בדבר הגרסה הפוסט-פרוסס שלו, אולי הם קצת פחות ססים. זה שיפר משמעותית את הקליבריישן, אוקיי? אז הכוונה כאן זה שלעשות את הפרוצדורה הזאת על הטריין, שיפר משמעותית את הקליבריישן כפי שהוא נמדל על הטסט, ובגדול מבחינת המדדים של מה שהם קוראים לו discrimination, כלומר המדדים רגילים של accuracy, הם לא השתנו בתהליך הזה. מה בדיוק האלגוריתם? מה שיצא קודם זה איזשהו מדד לפיירנס, מה עשית? אז קצת הכבדתי את האלגוריתם, זה כאילו, אתה זוכרת שאת השקף של הסאמפל קומפלקסיטיז, אז
הם גם הגיעו משם. בגדול, איך שתחשוב על האלגוריתם הזה בעולם של הקליבריישן, זה שהוא, כל עוד יש קבוצה שהפרדיקטור הנוכחי שלי הוא מיסקליבריטד עליה, אני עושה איזשהו תיקון לוקלי לפרדיקטור, באופן שישפר את הקליברציה על הקבוצה הזו, ואני ממשיכה ככה. אוקיי? וכאילו, איכשהו החשש בדבר הזה זה שיהיה כאן משהו מעגלי, כלומר ששיפרתי את הקליברציה על אחת מה-360 קבוצות, ועכשיו דפקתי קבוצה אחרת, אז יש כאן איזשהו טיעון פוטנציאל כזה שמתחבא, שאומר שיש מובן שבו עשיתי פרוגרס בכל צעד, ולכן מספר הצעדים בכללי הוא חסום, ולא יכול להיות שאני אתקע בלופים האלה. אז יש כאילו הוכחה תיאורטית שזה עובד, וזה התוצאות האלה שאני מדברת עליהן, זה כאילו תוצאות אמפיריות. סבבה. ואני גם לא אדבר על זה היום, אבל אם זה מעניין מישהו, אז אפשר לדבר על זה אופליין. הרעיונות האלה איכשהו מצאו את הדרך שלהם לפרודקשן סביב קוביד, כזה במרץ של ההתחלה של הקורונה, אז איכשהו היה המצב שבו היינו, כאילו כללית רצו לבנות פרדיקטור של מי בסיכון למחלה קשה אם הוא יקבל קורונה, וזה היה מצב שלא היה, אחד הקולאבורייטורס שלי, אורי שליט, הוא קורא לזה כאילו extreme domain adaptation, כי זה היה מצב כאילו קצת הזוי מבחינת סטאפ של למידה, שלא היה הדאטה בכלל, היה רק את כזה סטטיסטיקות, marginal statistics מסין, על, לא משנה, אני לא אכנס לזה, אבל זה אותו אלגוריתם השתמשנו בו שם. אוקיי. אז אולי יש שאלה? מה הבייסליין? הבייסליין, כאילו הבעיה שאת מתארת היא בעיה שהיא all over מי שעושה פרקטיקה לשם כאלה. תמיד יש לך תתי אוכלוסיות שאת אומרת, יש תתי אוכלוסיות שאני לא רוצה להיות משמעותית גרוע עליהם ביחס לביצועים שלי הכלליים. איך מטפלים בזה? פשוט מאוד עושים loss function, שהוא לוקח את ה-worst case על פני כל תתי האוכלוסיות. ואז זה מתרגם לבעיית אופטימיזציה, ופותרים את הבעיית אופטימיזציה, ואז את מבטיחה שגם בתתי האוכלוסיות את לא מגיעה למקום גרוע. באופן פרקטי, כשעובדים עם סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט, כמו שכולם עושים היום, פשוט מקפידים שדוגמים את ה-batch, את המיני-batch, בשביל לאמן את את הרשת שאת משתמשת בה, אז דוגמים מספיק מכל האוכלוסיות. מאזנים את הדיסטריביושן ככה שדוגמים מספיק מכל האוכלוסיות. אז זה דבר שכל מי שעושה פרקטיקה משין לרנינג יודע. חסר לי... אז א', כאילו אני חושבת שאתה פשוט, קודם כל אתה יותר מדי מפשט את זה. כאילו אם זה היה כל כך קל, אז לא, קודם כל לא היינו רואים את הדוגמאות הגרועות האלה שדיברנו עליהן בהתחלה. העובדה היא שזה כל הזמן קורה, ולכן יש פה איזה משהו בסיסי ש... אני חושב שזה קורה כי לא מגדירים את האוכלוסיות, אבל פרקטיקן של משין לרנינג שיודע להגדיר את האוכלוסיות, כמו שעשית את אותם 360 אוכלוסיות, אז זה לא קורה, כי פשוט... הסיבה היחידה שזה קורה, זה אם מישהו בא מהאקדמיה לדאטה רפואית, ומאמן קלאסיפייר ואומר, הנה, קחו הקלאסיפייר הזה 99%, אבל יש אוכלוסייה שעליה הוא 50%. אוקיי? אבל... פרקטיקן שמקבל את באמת הבנת הבעיה, יודע לאזן את הדיסטריביושן. אז שוב. יש לה מספר רב של תתי קבוצות. אז לא יש 360. אני שואל על המקרה הספציפי שבו יש 360. זאת אומרת, למה לעשות פוסט-פרוססינג ולא בזמן האימון, לטפל באותם 360 תתי אוכלוסיות שאיתר? כאילו, יש פה כל הזמן את העניין הזה שמתחבא שהתתי אוכלוסיות הן נחתכות, אוקיי? ולכן, כאילו, אני מדברת פה על איזשהו סטאפ ספציפי של למידה עם provable guarantees. אפשר, כאילו, אפשר לדבר על האם הפרוצדורה שאתה מציע היא מקיימת את אותם הגדרות שאני מדברת עליהן. החלק האחרון של ההרצאה יהיה מאוד קרוב לעולמות האלה, אז אתה יכול כזה להתעזר בעוד 5 דקות של סבלנות. אבל אני כן אגיד שזה לא ברור, ה-worst case loss הזה על פני תתי אוכלוסיות, זה לא ברור שזה מה שאני רוצה, אוקיי? על זה אני בדיוק אדבר עכשיו. אוקיי, אז זה החלק האחרון, כזה beyond multi-calibration. אוקיי, אז קצת בתור תזכורת, אז דיברנו על ה-outcome and distinguishability הזה, ראינו ש...
כזה, זה נגיד תופס משהו כמו קליבריישן, קליבריישן נראה מאוד רלוונטי בסטינגס מסוימים, נגיד בסטינגס הרפואיים האלה, קצת פחות אולי בסטינגס אחרים, נגיד בדוגמה הזאת של הג'נדר שייד, נכון, זה לא ברור למה בהכרח להיות קליברייטד על נשים שחורות, זה הדבר שיציל אותי כאן. אוקיי, אז הייתי אומרת שבאמת, קצת כמו שנאמר, יש פה איזשהו מובן שבו אני כאילו רוצה כזה שהפרדיקטור יתנהג טוב במקביל על פני הרבה תתי אוכלוסיות, אבל מה זה אומר שהוא יתנהג טוב, זה קצת תלוי בקונטקסט. אוקיי, אז מה שנעבוד איתו כאן זה באמת מין משהו סטנדרטי של להבין התנהגות טובה במובן של אגנוסטיק פאק. אוקיי, אז כאן אני אחשוב על פרדיקטור כטוב, אם הלוס שהוא משיג הוא קומפטטיבי עם הלוס הכי טוב באיזושהי מחלקה קבועה של היפותזות H. אוקיי, וזה כאילו הלחם והחמאה שלכם. וכאן אני אחשוב על הלוס בתור דבר כללי. אוקיי, מקודם זה אולי היה קליבריישן, עכשיו זה יכול להיות כפונקציה של הדוגמה, מה שמתאים. אוקיי, אז ההגדרה שאני כאילו טוענת שזה מוביל אליה, זה הגדרה שהיא קצת שונה ממה שאתה הזכרת, שאנחנו קוראים לו מולטיפאק, של בעצם לקבל את הדרישה הזאת, אבל simultaneously לכל קבוצה באוסף הזה של התתי קבוצות. כלומר, לכל קבוצה G אני רוצה לקבל את ההבטחה שהפרדיקטור, שהלוס של הפרדיקטור עליה, קומפטטיבי עם הדבר הכי טוב שהייתי יכולה לעשות עבור הקבוצה הזאת ספציפית, על ידי קלאסיפייר אחר במחלקה. אוקיי, וזה ממש אפשר להראות שיש מקרים שבהם נגיד לעשות loss minimization בתוך H, אין אף קלאסיפייר בתוך H שיקיים את ההגדרה הזאת. אוקיי, זה כאילו דורש משהו שהוא קצת יותר מסובך. אז בפרט לשנות את ה-loss function וללמוד בתוך H לא יעבוד. אוקיי, וזה גם נושן שנלמד במאמר הזה של בלום וליקוריס מ-ITCS האחרון. אז ההגדרה עצמה ברורה, כי אני חושבת שזה גרנטי שהוא מאוד אפילינג, נכון? אנחנו כאילו רוצים לתת הבטחה חזקה לכל אחת מהתתי קבוצות שמדברים עליה. אוקיי, אז מה שאני קצת אעשה לסקאץ' בכזה כמה דקות האחרונות שנותרו, זה איך אפשר לעשות רדוקציה מהאובג'קטיב הזה, ל-OI שדיברנו עליו בתחילת השיחה. אוקיי, ויש פה איזושהי כוכבית שאני קצת רוצה לדייק אותה, שאם תחשבו על זה, הנושן הזה של מולטיפאק, הוא לא באמת הגיוני לפונקציית לוס לחלוטין ארביטררית. אוקיי, אני תמיד יכולה לעשות פונקציית לוס שאומרת שיש קבוצה G שכזה הלוס עליה הוא 0 רק אם כל הפרדיקציות הן 0, ויש קבוצה אחרת G פריים שחותכת את G שהלוס עליה הוא אפס רק עם כל הפרדיקציות הם אחד, והדבר הזה אף פעם לא יוכל להתקיים. אוקיי, אז איכשהו מה שאינטואיטיבית שאני רוצה שתחשבו עליו, זה שמה שאנחנו מראים, זה שאנחנו מראים את הרדוקציה הזאת לכל לוס פונקשן שהוא איכשהו ריזנבל בקונטקסט של האובג'קטיב הזה. אוקיי, וריזנבל זה במובן שמובטח לי שקיים פתרון לבעיית מולטיפאק הזו. אבל בינתיים תשכחו מזה ותחשבו על הלוס פונקשן כלוס שהוא פרופר. כלומר, פיסטר, התוכל של YBNX, באמת ממזער אותו. אוקיי, ומה שאני כזה חצי אראה, זה בעצם לא את הרדוקציה עבור מולטיגרופ אגנוסטיק פאק, אלא את הרדוקציה עבור ההגדרה הרגילה של אגנוסטיק פאק, ל-OI. אוקיי, והסיבה שאני עושה את זה, זה כי בסוף לקבל את הגרנטי על מולטיגרופ, זה יהיה כאילו וריאנט ממש פצפון על הבנייה שאני אראה. אוקיי, אז אני לא סופר אכנס לפרטים, אני רק אגיד בגדול מה אנחנו מנסים לעשות. אז מה שאני רוצה זה להראות שקיימת מחלקה של distinguishers, ככה שאם אני אהיה OI ביחס אליה, אז הפרדיקטור הזה גם יקיים את הגרנטי של אגנוסטיק פאק. זה כאילו הרדוקציה. אז בעצם אני רוצה לבנות distinguisher AQ, ככה שאם אתה OI ביחס אליו, אז מובטח לך מה שכתוב שם במשוואה אחת. נכון? כי אם אני אעשה את זה לכל Q ב-H, אז סיימתי. כי משוואה אחת לכל Q ב-H, זה בפרט אומרת הגרנטי של אגנוסטיק פאק. אוקיי, אז מה שנעשה זה נשתמש בנושן הזה של מולטי-סאמפל OI, ספציפית דיסטינגושר שיש להם סאמפל אקסס, וזה הדיסטינגושר שאני אבנה, וכאילו אני לא רוצה שיותר מדי, כאילו יש פה משהו קצת עדין שצריך אולי לפחות בו, אבל דבר אחד שקל להשתכנע זה שאם הדיסטינגושר הזה שבנינו הוא מקבל, נגיד בהסתברות מאוד גבוהה,
על D-star, על ההתפלגות האמיתית. זה אומר שהדבר הזה מתקיים, וכשההתפלגות היא D-star, אז הדבר הזה בדיוק אומר את מה שכתוב למעלה. נכון? כי ה-outcomes Y נדגמים באמת מה-outcomes האמיתיים, ולכן זה יהיה בדיוק הלוס של P, וזה יהיה הלוס של Q. אז... K זה איזשהו פרמטר של כמה samples המולטי-sample distinguisher מקבל, והוא חלק מה-construction, הוא גם יהיה תלוי באחד חלקי אפסילון הזה. אוקיי, אז אם ה-distinguisher הזה מקבל על D-star, אז סיימנו, ולכן מה שאיכשהו נותר להראות זה שמתוך OI מובטח לי שהדבר הזה מתקיים. אוקיי, אז אם אתם ככה יכולים לראות את זה, אז אולי אתם יכולים לשים לב שבהגדרה הדיסטינגושר הזה תמיד מקבל על ההתפלגות D tilde, ולכן בעזרת OI אני אקבל את הנדרש. אוקיי, אבל אני כאילו, זה כזה סקטש מאוד בסיסי, ואת הפרטים אפשר להשלים אחר כך. אוקיי, אז רק בשביל לסכם את הדבר הזה, אז זה בעצם משלים את הרדוקציה, נכון? יש לי מחלקה של דיסטינגושרס A sub Q לכל Q ב-H, OI ביחס אליה מבטיח לי מולטיפאק, מבטיח לי אגנוסטיק פאק הרגיל, ועכשיו אם אני אקח מחלקה קצת יותר עשירה, שאני בעצם לוקחת את A sub Q ו-G, אחד לכל Q ב-H ו-G ב-G, אוקיי? כשכל A כזה מוגדר בדיוק באותו אופן כמו האחד למעלה, אבל לפני שהוא עושה את מה שהוא עושה, הוא רק עושה רסטריקשן לדאטה, לראות אם הוא מגיע מ-G. אוקיי? אז זה שינוי מאוד מאוד קטן, וזה... אפשר להשתכנע שזה נותן לי בדיוק את מולטיפאק. אוקיי, אז רק בשביל לסכם את הכיוון הזה, אז קודם כל אני חושבת שהנושן של מולטיפאק הוא מאוד מאוד טבעי. אני לא חושבת שזה סופר טריוויאלי, כמו שקצת הזכירו פה, שכזה קצת נשנה את הלוס פנקשן ונלמד פרדיקטורים כאלה. אם זה היה המצב, אז הרבה מהדוגמאות הגרועות האלה שאני מדברת עליהן בהתחלה לא היו קורות, ואני לא חושבת שהן קורות רק כי אנשים הם כאילו כזה קצת מפגרים. הרדוקציה הזאת שעוברת דרך OI, איכשהו מראה שיש לנו כאילו איזשהו אלגוריתם למידה שהוא קצת אוניברסלי בקונטקסט הזה. כלומר, הוא עובד, נותן לנו מחלקה של distinguishers, וזה עובד לכל loss function רלוונטי. אוקיי, ובפרט על הדרך זה גם מראה את הקשר בין שני ה-learning paradigms האלה, OI ו-agnostic pack. סבבה, אז אני מביא אותי כזה לסוף השיחה, אז אני רק אזכיר, אז דיברנו על ה-notion הזה של outcome indistinguishability. אני כן חושבת שהוא מעניין בתור איזושהי פרדיגמת למידה שנראית מאוד מאוד שונה אולי מהדברים שאנחנו רגילים. והראינו שאפשר להשתמש בה בשביל ללמוד פרדיקטורים עם כזה הבטחות סמנטיות מאוד מאוד חזקות לאוסף עשיר של תתי אוכלוסיות. וזה כזה קצת ה... עבודות עם השמות הנכונים, אם אתם רוצים להסתכל עליהם אחר כך. משהו, אני חושב, עמוק, אבל אני חושב שחסר, לפחות במשקפיים של Machine Learning, חסר הרבה קונטקסט של להסביר באמת מה הבעיה ב-Machine Learning. זה סתם הערה. אני חושב שלחדד את העניין הזה, לחזק את העבודה. בשאלה ספציפית, אז אם אנחנו חוזרים לחלק הראשון של ההרצאה, לחסם סמפל קומפלקסיטי שהיה תלוי באחד חלקי אפסילון ולא במספר אז אמרנו שאנחנו רוצים לחשוב על נגיד כל הקבוצות בגודל של 10% מהמדגם. אבל במצב כזה, אם אנחנו לוקחים למידה רגילה ונגיד שאנחנו מגיעים לדיוק של 1%, אז בעצם מובטח לנו שאף דיסטינגושר שמסתכל על התבוצה לא יכול להבחין בינה לבין האוכלוסייה הכללית, כי אחרת זה היה סותר את זה שיש לנו 1%. אז אני עדיין חושב שזה לא מחודד מספיק, זה מתקשר להערה שאמרתי, אני חושב שזה, יש פה משהו, זה נראה שיש פה משהו, אני חושב שזה לא מחודד מספיק, מה באמת ה-benefit על פני פאק רגיל,
איפה, יש פה איזה סוויט ספוט, אבל אני לא מצליח להרצאה לשים עליו את האצבע. סבבה, אז קודם כל זה פידבק כאילו ממש טוב וחשוב, ואני כאילו, בגלל זה אני גם רוצה לבוא לבאמת קהל כזה כדי קצת להבין איך, כי יש פה טיפה הבדלים. אני כאילו צריך לחשוב על איך לחדד את זה, אבל כן, הסטינג הוא שהוא כזה שכאילו שפאק, איך שאני חושבת על זה, זה שפאק הרגיל לא יבטיח לי את המובן החזק הזה. כן, בפרט בגלל שאני רוצה להב, כאילו שה... בסדר, אני קצת צריכה... רגע, אם הגודל של הגרופ הוא קונסטנט, האפסילון הוא לא קונסטנט, האפסילון זה משהו שאתה רוצה לא בלי. כן, אם אתה מוריד, אם האפסילון קטן קטן מהפרקשן של גודל הגרופ, אז העובדה שאתה כל האוכלוסייה טוב באפסילון, אומרת שאתה לא יכול להיות מאוד גרוע על אף אחד האוכלוסייה. אז להגדיר בדיוק, אז איפה ה-benefit זה כאילו מה שקצר. גם יכול להיות שהאירור ייפול על אחת מהגדה אוכלוסיות האלה. כן, רק שתחשוב סתם בתור דוגמה. תחשוב שיש תת אוכלוסייה שגודלה 10% ועליה אתה ב-50% שלייה. אוקיי? אז זה משליך שעל כל האוכלוסייה יש לך 5% אירור. זה סותר את זה שיש לי 1% על כל האוכלוסייה. זאת אומרת, זה משליך קונסטרנט. הבאלנס הזה בין גודל האוכלוסייה לבין השגיאה הכללי שלך משליך קונסטרנט שלא כל דבר יכול לקרות. עכשיו, מה שהמוטיבציה האמפירית זה שקורות קטסטרופות על תת אוכלוסייה. אז מה שאני רק טוען, קטסטרופות לא יכולות להיות לקרות, אלא אם כן, או ש... שמחלקת ההיפותזות שאתה בוחר אותה. זה לא מחלקת ההיפותזות, זה היחס בין השגיאה שלך לכלל האוכלוסייה לגודל התת אוכלוסייה. אם מחלקת ההיפותזות אינה עשירה מספיק, זה לא משנה, כי אני מסתכל על השגיאה, וזה לא אכפת לי מה מחלקת ההיפותזה בכלל. בסוף יש לי פרדיקטור ביד. אני שואל, האם הפרדיקטור ביד הזה יכול להיות מאוד טוב על כלל האוכלוסייה וקטסטרופלי על תת אוכלוסייה? אני טוען שזה לא יכול לקרות אם... נראה לי הדגש, כאילו זה האם עושים את הניתוח בכאילו finite sample, ב-M ספציפי, או ב-M גדול מספיק. כאילו זה נכון שאם אני אקח את אפסילון קטן כרצוני, אז כן, הוא יהפוך להיות מפרט קטן כרצוני על כל קבוצה גם בגודל עשירי. זה העניין שהראית, זאת אומרת, זה מה שאני מדבר עליו, זה הסוויט ספוט שאני מדבר עליו. כן. הסוויט ספוט הוא, ברור שכשאפסילון נורא קטן ביחס לתת אוכלוסיות, אז שום דבר לא יכול לקרות. כן, אז הרעיון שאנחנו רוצים כאילו לתעדף גם באופן אקספליסיט, שזה יהיה חלק מההגדרה, שגם באפסילון שווה נגיד 0.1, אני עדיין לא רוצה שאתה תהיה 50% גרוע על קבוצה שהיא עשירית מהאוכלוסייה. אני מסכים, יש את זה. אני חושב שיש פה קייס. השתכנעתי שיש קייס, אבל אני חושב שצריך לחדד אותו. סבבה, סבבה, סבבה. אוקיי, טוב, מודים, אז תודה רבה.